שלום לכולם, שלום לשחר. שלום לאסף, איזה כיף שאנחנו פה, שהגענו לרגע. וואי, ממש. אנחנו מחכים לזה הרבה זמן, והנה הצלחנו לעשות את זה גם בגשמיות וגם ברוחניות, אפשר להגיד. כן. זה היה הרבה זמן בוויז'ן ובתכנונים וברצון. אה, זהו, אז אני אציג את עצמי, אני אסף, מירושלים, נשוי לסיוון. אבא לכלילה, אהבה וטבע שלום, שתי ילדים מתוקים. זהו, אני מנהל קהילה בפייסבוק, כיום מונה בין 7,000 ל-5,000 חבר'ה מדהימים, מרגשים, מיוחדים, כולם או מתמודדים או נוגעים איכשהו להתמודדות עם פוסט-טראומה מורכבת. ואנחנו פה ככה באמת להתחיל לדבר, להתחיל להביא מקום, פלטפורמה, בית, להתמודדות הזאת, ונמצאת איתי פה שחר. יס. וואו, קודם כל אני מרגישה זכות גדולה להיות כאן, וגם על ההזמנה הזאת. כאילו, אתה אומר על הרצון הזה לייצר את הפלטפורמה, ואני חושבת שכל אחד יחזיק את הרצון הזה בנפרד, ואז הרצון המשותף שלנו נפגש, וזה מה שהוביל אותנו לכאן, ובא לי קצת לספר כאילו מה הקשר בינינו. אז אני PTSD, ואני מכירה את סיוון, הבת זוג שלך, לפני הרבה שנים. ואת סיוון פגשתי בנקודה מאוד ספציפית בחיים שלי. זה היה לפני כמעט 7 שנים, הייתי בת 20, סיימתי שירות לאומי, ופתאום לא היה לי איפה להיות. וואו. כאילו, הייתי 2 בדירת שירות, ולא הייתי בקשר עם ההורים שלי באותה תקופה, וגם לא כל כך עם המשפחה שלי. אחר כך אני ארחיב יותר קצת על הסיפור, אבל כן. זה היה בדיוק אחרי שאח שלי שפגע בי סיים את השהות שלו בכלא. וראיתי שיש סאבלט בנחלאות, אמרתי אני הולך לחודש-חודשיים כזה לגור בנחלאות, הייתי אמורה להתחיל עבודה מועדפת בעוטף בחגים, וככה הכרתי את סיוון. הגעתי לדירת שותפות, כן, לדירת שותפות, סיבלטתי את החדר מחברה טובה של סיוון, ובהתחלה אני וסיוון לא כל כך דיברנו. היא הייתה כזה בשלה, בקומה למעלה, כן. ואני הייתי כזה בשלי. היה גם בתקופה קצת אחרי שיצאתי בשאלה, כזה ממש. ויום אחד ישבתי כזה בסלון בדירה, והתכוננתי, היה לי שיעורי בית, הייתי בסדנה של שירים של נועם חורב, ושאלתי את סיוון אם היא רוצה לשמוע משהו שכתבתי. וואלה. ככה הנחתתי. זה היה כשעוד לא הייתי מבוסתת כזה, וידעתי... כאילו ערב כן. בדירה, אתם לא כזה מכירות? לא. פשוט באה ומקריאה לשיר? כן. וואלה. כן. ככה הייתי מנחיתה לאנשים את ה... יואו. אז בקטנה כזה, אני אקריא את הרגע. אלוהים, אתה חסר צלם, אין לך גוף. אומרים שאתה שלם. אז איפה היית כשעמדתי למות? נתתי בך אמון ואתה בתמורה נעלמת. שמרתי על אחות ואתה בתמורה הסתתרת. הסתרת עולם נורא במעטה של מצוות. תגיד, יש איזו מצווה לאנוס אחות? כן. נראה לי ננשום את זה רגע. כן. יש איזו מצווה לאנוס אחות, וואו. כאילו אני מדמיין את המקום הפנימי שאת נמצאת בו ברגע שאת כותבת את השיר הזה. אני חושבת שכתבתי אותו, הייתי במקום ממש כזה של כעס, גם שלא ידעתי לבטא אותו, ובאמת הכתיבה היא עוגן עבורי מהילדות ועד היום. וזה קטע שאני חוזרת לשיר הזה, זה באמת הדבר הראשון שהקראתי לסיוון, וככה הכרנו, כי אני חזרתי אליו בתקופה האחרונה, לשיר הזה. כי פתאום הסכמתי לעצמי באמת לשאול את השאלה הזאת, כי כשאחים שלי פגעו בי, אז הם היו ממש אומרים לי, כאילו, כן, למדנו בישיבה שככה זה מותר, ופותחים לי גמרא, ומראים, כאילו, וואו.
ממש, כן. כאילו זה קרה בשם הדת, וואו. כביכול. לא, זה חזק מאוד. כאילו היה על זה איזה חותמת כשרות, מה שנקרא. כן, כן. ויש על זה עדיין, בא לי להגיד. כאילו, בגלל זה אני פה, ובגלל זה חשוב לי להביא את השיח הזה. כי אני לא האמנתי להם. גם כשיצאתי בשאלה וכעסתי, וגם בסוף שחזרתי ללמוד יהדות מתוך עצמי, אני עד לפני 3 חודשים לא האמנתי להם כאילו אמרתי, אין מצב שזה יהדות, כאילו זה יהדות. מה פתאום, גילוי עריות זה כאילו הדבר הכי אסור כביכול. כן. ואז שאלתי את עצמי, מה יקרה אם תסכימי להאמין לזה? שזה באמת נכון. והתחלתי לחקור. אוקיי. ולאן הגעת? וואו. נראה לי שעוד לא הגעתי, אבל הגעתי לסיפור של אמנון ותמר ככה דרך החקירה הזאתי. רגע, לפני שממשיכים לשם, מעניין אותי התגובה של סיוון, כאילו, מה שאת זוכרת מאותו מפגש. וואי, כאילו, סיוון היא הייתה בשבילי מתנה ענקית לתקופה הזאתי. אני מדמיין אותה כאילו, מקבלת את זה בוואו, וואו. כן, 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 כאילו, כן, כן. כן. פול. היא רק רצתה לשמוע עוד, היא פשוט ישבה שם והקשיבה לי, והתחיל בינינו גם בכלל שיח כאילו על גם על הנושא של מיניות, וגם על הנושא של פגיעות, ופתאום הבנתי שגם היא מגיעה מרקע דתי. כן. וואו, אם תשאל את סיוון על התקופה הזאת של החודשיים-3 שגרתי שם בנחלאות, זאת הייתה... שמעתי סיפורים ורמיזות. זאת הייתה חתיכת תקופה, וגם תחשוב שבאיזשהו מקום, סיוון, היא מילה לי איזה חוסר של אחות, כאילו, ממש אחיות שלי היו מנותקות ממני, יש לי 6 אחיות ו6 אחים, וואו. כן, ממש הייתי מנודה במשפחה, וזה היה גם תקופה של החגים, והעברנו אותה ביחד, אני וסיוון. וואו, מזכירה לי את התקופה הזאת, זו תקופה. כן, חתיכת תקופה. נחלאות, אז טוב, נחזור. כן, התחלת לסיפור של אמנון ותמר. כן. איך בעצם הוא פגש אותך במסע החקירה? אז קודם כל בא לי להגיד, אני מגיעה מרקע חרדי. עד גיל 18 למדתי בבית יעקב, סמינר, הכל. וואו. ובסיפור של אמנון ותמר לא כל כך נגענו, לא לעומק, כן? כל מיני דברים כאילו שהיו חסרים לי. וכשיצאתי בשאלה, זה היה, עשיתי שירות לאומי בבית ספר קשת, כאן בירושלים, זה בית ספר מעורב דתיים חילונים, ושיעור פרשת שבוע כיתה ג' המורה שמה פסוק על הלוח, והיא שאלה את התלמידים מה הם חושבים. ואז אחד מהתלמידים עם כיפה הצביע ואמר, אני יודע מה רש"י אומר על הפסוק הזה. היא אמרה לו, אני לא שאלתי מה רש"י אומר, אני שאלתי מה אתה חושב. ואז הייתי כזה, יואו, בחיים לא שאלו אותי מה אני חושבת, יואו. איזה חידוש בעולם. יואו. מה דעתי על זה? מה דעתי? וואי, מה וואו. אני חושבת? וואו. כי תמיד כאילו חשבו בשבילי, והכל כבר ידוע, ואני רק צריכה ללכת בדרך שהתוו לי. ואני מאוד לא רציתי לצאת בשאלה מהמקום הזה של עשו לי, שתו לי, לקחו לי, אני כועסת, וכעסתי, והיה לי את כל הסיבות לכעוס, ועדיין. רגע. וואו. ואז היה לי איזה נתק, ברוגז כזה, גם ברוגז ארוך עם אלוהים. אמרתם שהוא שומר עליי, לא הבנתי בדיוק את הקטע של איפה הוא היה כל הזמן הזה שנפגעתי במשך שנים. ועשיתי איזשהו ניתוק, החלפתי שם, קראו לי ברכי בתור ילדה, כן? החלפתי שם לשחר, אמרתי יאללה שחר של יום חדש, ושחרור, לא הורדתי אבל את הברכה, תעודת זהות, השארתי, והתחלתי מין כזה חיים חדשים, מין אני שמה כזה, העולם שחייתי בו עד אז, מבחינתי כאילו שמתי אותו באיזשהו, כאילו, זה עולם מקביל, וקראתי לעצמי שחר, וברכי נשארה בעולם המקביל הזה, ושחר המשיכה את חייה. אבל זה היה במקום כזה יותר בחירי, או מקום שכאילו אני כרגע מדחיקה את זה הצידה,
ועושה חדש. כאילו, מעניין אותי התדר שהיית בו באותה תקופה. זה נראה לי גם וגם, זה כאילו בחירה להדחיק, נראה לי שאפשר גם לבחור להדחיק, ברור. מין כזה, אני שמה את זה בצד, אבל גם כזה, אני לא רוצה קשר יותר למקום הזה. אני ארחיב על זה גם אחר כך עם השם, אבל כאילו גם עם השם יש שם עניין רציני, אבל כן, מין לשים את התקופה הזאת מאחוריי, גם כל הזמן הרי אומרים לי, מתי כבר תצליחי לשים את התקופה הזאת, שמתי את התקופה הזאת מאחוריי, הנה, שמתי בצד. הנה, שמתי בצד. לא רק ששמתי בצד, גם התחלתי כאילו לדבר על הסיפור שלי, ולהרצות במכון חרוב, מגיל 18, 3 ימים אחרי שאח שלי קיבל את הגזר דין, כבר הייתי בהרצאה לסטודנטים במכון חרוב, ואמרתי, אוקיי, זה מה שיש לי לעשות, כאילו, ככה אני יכולה לתרום, כזה, לספר על ההתמודדות שלי, וכל שאר החיים אני רוצה לחיות כזה, כרגיל, כמו כולם. זה לא עבד. לחיות כרגיל כמו כולם, ולהסתובב בעולם כאילו לא קרה לי כלום, ולדרוש מעצמי לתפקד כמו אישה שלא קרה לה כלום, והרבה שנים הייתי במאבק עם זה, ובהתנגדות. ומטופלת, כאילו. אבל למה הטיפול לא עוזר? למה הטיפול לא עוזר? אבל אני 10 שנים בטיפול. נכון. איך זה יכול להיות שאני 10 שנים בטיפול, שאני סטודנטית בעצמי לפסיכותרפיה גופנית, שנה רביעית, שלמדתי 2 אצל הרב יובל בריאות הנפש, בדרך היהדות, שאני רק מתעסקת באיך מחלימים ולפני 3 חודשים הייתי בקריסה של אני רוצה למות. איך זה עדיין כאילו... למה הלופ חוזר? כאילו, הייתי בטוחה שהתגברתי בעצם. כן. וואו. לא רק שאני הייתי בטוחה, זה גם הסביבה, ועכשיו זה מדאגה. כאילו אני חושבת על אמא שלי ששואלת, אבל מתי זה יעבור לך? אז בא לי להגיד שנייה, אין דדליין. אין דדליין. אבל יש משהו שהולך איתי לאורך כל העשור הזה. אני בגיל 17 התלוננתי על אחד מהאחים שפגע בי, והיום אני כמעט בת 27. זאת אומרת שאני הולכת את הדרך הזאת, אני קוראת לדרך, כאילו אם לתאר את הדרך הזאת במשפט, אז זה הדרך מגילוי עריות לגילוי עצמי. לגילוי של העצמי שלי ושל העצמי שלי בעולם. וואו, זה המון זמן להיות בדרך של ריפוי, של טיפול, של להביא טוב. כן. אנחנו נעשה פודקאסט, נראה לי פרק שלם על ההבדל בין ריפוי להחלמה. כן, החלמה זה מילה שאני לא משתמש בה ביום יום, לרוב, כאילו. אני פחות מחפש את החלק של ההחלמה. יותר כאילו להיות נוכח בתוך מה שאני עכשיו, להצליח להביא טוב, כאילו. כן. כאילו ההחלמה, זה תמיד מרגיש לי כזה, מה אני אהיה אז? כי הקומפלקס מרגיש לי משהו שהוא בתוכנו, כאילו בתוכי. כאילו זה אני באיזשהו מקום. זה זהות כאילו, הרבה פעמים כאילו אני מתמודד עם המקום של איפה הזהות שלי, ומה הזהות שלי, ומה השייכות שלי, ובאמת כאילו לאט לאט התחלתי להבין שבקומפלקס PTSD יש משהו חברתי. כאילו יש איזו שייכות חברתית לאנשים שנפגעו לאורך זמן בילדות בעצם. כן, יש לנו כמה קווים משותפים. כן, כמה קווים משותפים. לקבוע פגישה ב9:45 ולכתוב אותה ב10:30 ביומן. כן, לגמרי. והשייכות, בא לי להגיד, כאילו, רגע גם על החלמה וריפוי, דווקא אני כאילו, אני מתחברת למילה החלמה, כי אני רואה בה יותר דרך, ובריפוי אני רואה יותר מטרה. אתה מבין? כאילו, הריפוי הוא, כאילו, נגיד, אמא שלי רוצה שאני ארפא כבר, ואני מחלימה לי לאיתי בחלימה, החלמה, כאילו, אני מסתכלת על ההחלמה יותר כתהליך, ועל הריפוי כאילו הוא כביכול התוצאה, אבל אם אני בתהליך ריפוי, אז איך עדיין יש לי מחשבות אובדניות, ואני רוצה למות לפעמים, אתה מבין? אז לא נרפאתי, כי אני בתהליך החלמה. אני במסע החלמה. כן, מסע החלמה, ומסע של
אבל להבין את השייכות שלי. ולצד זה, אבל את אומרת, אין דדליין. אין דדליין. כאילו, אני לא יודעת אם בסוף אני אגיע לאיזה תוצאה. כאילו, אני בתוך המסע. אני התוצאה. אני התוצאה, וואו. כן, אני זה התוצאה. נכון. כאילו, ואת רואה, אני אשאל את זה ככה, את גאה בעצמך? כן. אם את מסתכלת 10 שנים אחורה, כל מה שעברת, את אומרת כאילו, אני חושבת שזה חלק בלתי נפרד להכיר גם באיכויות שלי, בכוחות שלי, להבין את הכוחות שלי, כן, וגם להשפיע אותם בעולם. כאילו אתה יודע, הרצון הזה, יש הרצון לקבל והרצון להשפיע, אז הרצון הזה לקבל הכרה, אז לתת את ההכרה הזאת. כשאני מדברת על הסיפור שלי, כשאני פותחת את המרחב לעוד אנשים, כשאני מדברת את עצמי, זה נותן לגיטימציה לעוד אנשים לדבר. את כמות אנשים שסיפרו לי בפעם הראשונה על גילוי עריות שהן עברו, אני לא יכולה כאילו לספור על שתי כפות ידיי, זה הרבה יותר כאילו. ואני חושבת שמשהו בלהסכים לפגוש את עצמי שם, מאפשר גם לאחרות לפגוש את עצמם או לאחרים. רגע, נחזור רגע לשייכות. כי יש את השייכות לקבוצת קומפלקס PTSD, אבל בא לי להגיד שגם שם לפעמים אני מרגישה כאילו לא שייכת. כן. נכון? הם לא מדברים בשפה שלי, זה לא... כן, זה הפצע הזה, כאילו, זה הפצע שלי. ובעשור הזה, אז היה לי כל מיני, אתה יודע, התרחקות והתקרבות כזה ליהדות. בהתחלה, כשיצאתי בשאלה ממש התרחקתי, ואז למדתי קצת קבלה 2 באלימה, ואז שוב התרחקתי. וואו. אני אומרת, נפתחו אחרי, יומיים 3 אחרי הגשת תלונה הזאת, נפתחו בפניי מסכת גיהנום, רק מה שלא ידעתי, זה שבאמת קיימת מסכת כזאת בספר הארון היהודי. די. כן, יש מסכת גיהנום, שממש תמצאו אותה כזה ל6 פרקים, זה דברים שלקחו גם מכל מיני מקומות כזה, ויש דבר כזה שנקרא מסכת גיהנום, ואני נכנסתי, לעומק של מה זה, כאילו, מה זה גילוי עריות? כאילו, מה זה האיסור הזה של, נכון, יש 3 לאווים של ייהרג ואל יעבור, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל מה שאני גדלתי עליו, בבית ספר ואיך שחינכו אותי בבית יעקב, זה גדול עוון לשון הרע, מעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. וואו. עכשיו תבין שבתור ילדה קטנה, המחשבה שלי, זה אני יודעת שקורה משהו שאסור שזה יקרה, אני מבינה שזה לא צנוע באיזשהו שלב, כן, יותר כשאני מתקרבת לבת מצווה שלי, אני מתחילה לחשוש מה יהיה, שזה כבר העבירה תהיה עליי ולא על ההורים שלי. וואו. אבל אני שואלת את עצמי שאלה הזויה, מה יהיה יותר חמור אם הפגיעה הזאת תמשיך, כאילו מבחינת העבירה שלי והזה שלי מול אלוהים, או אם אני אלשין על אח שלי. מה יותר חמור הלכתית, כי הרי אומרים לי בבית ספר, גדול עוון לשון הרע מעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אז אני אמשיך לשתוק. וואו. יואו. מטורף. וואו, מטורף ממש. כן. זה כאילו מה שנשענת עליו, כאילו אמרת, זה האמת שלי עכשיו. זה הקשר שתיקה הזה. כאילו איך, וככל שהתחלתי להעמיק בזה יותר, נכנסתי לזה ממש באובססיה, התפטרתי מהעבודה, וכל מה שאני עושה בחודשים האחרונים, זה באמת להבין את הדבר הזה, ומה שהולך איתי זה הסיפור של האלכימאי, אתה מכיר? נכון? שהוא יוצא לדרך, והוא חוזר לאותו מקום, אבל אחר, ממקום אחר. ואני לומדת את הדברים האלה, ועם כמה שזה אבסורד וקשה, וכאילו, אני רואה כל מיני רבנים גדולים ואדמו"רים, אנשים שגדלתי עליהם כגיבורי ילדות, חברים החילונים שלי מספרים על סופרמן וספיידרמן, אני, הרב ברלנד, בשבילי זה היה גיבור ילדות, גדול ותלמיד חכם. ואתה רואה שבאמת מה שהם מתעסקים בו זה המהות של מה ההבדל, הרי כל בר דעת, גם אם הוא לא יהודי, מבין שעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים זה לא, נכון? ברור. אבל יהודי,
להסתכל כאילו על הדברים אחר, אז מה התפקיד של היהודי בתוך הדברים האלה, כאילו אנחנו לא מבינים את זה כמו הגויים, ובאמת גדולי ישראל המופלגים בתורה, הרבה מהם מתעסקים בעיקר בדבר הזה, של הסייגים, של הדברים האלה. ואני אומרת, אין מצב שזה מה שאלוהים, אין מצב. אבל אין מצב שמה. אין מצב שלוקחים את הדבר הכי טהור והכי יפה בעיניי, שזה התורה, והפכו אותה לדבר כל כך מעוות. עכשיו... אבל מי זה ההופכים? כאילו אם זה האחים שלך שהפכו. לא, אז זהו. אז כאן נכנסה לי גם החמלה לאחים שלי. כי כשהבנתי שהאחים שלי מגיל 14 למדו גמרא 12 שעות ביום, ולא היה להם שום אופציה אחרת, אם אתה לא לומד גמרא, אתה לא יכול, כאילו, אתה נושר, ואז אתה... התחלתי להבין את התשתית, כי שאלתי את עצמי, אמרתי לעצמי כאילו, רגע, אני כועסת על אחים שלי, אני כועסת על ההורים שלי, לא דיברתי עם אבא שלי כמה שנים, עד להבנה הזאת. כן, ברור. אבל אין מצב, כי יש תשתית שאפשרה את הדבר הזה. אתה מבין? שפגיעה קורית 3-4 שנים בתוך בית, אני רגע ברוטלית, ואונסים אותי ביום, ואני קמה למחרת בבוקר והולכת לבית ספר, ואף אחד לא ראה. והיו שם גם רשויות, והיו ביקורים של אוסיות בבית שלי, ואיך אף אחד לא ראה? איך זה יכול להיות? ואני מריצה לעצמי פתאום את כל... שכן פתחתי את הסיפור בגיל 14, כאילו מול אמא שלי, את כל 4-5 רבנים, שהם באמת שם ודבר במגזר, כן. שאמרו לי לא להתלונן ולא לדבר על זה. וכשאח שלי התחתן, אני זוכרת שאמרתי לאבא שלי, אבל אבא זה מקח טעות, אשתו לא יודעת, כאילו מה היה? והוא שאל רב, והרב אמר לו לא, שאם אני אתחתן, אז אני צריכה לספר לבעלי, אבל הוא לא צריך לספר. הם ממש קנו את השתיקה שלי בתקופה הזאת של החתונה, זה היה 3 חודשים, שהיה לי כרטיס אשראי של אבא, ושממש קנו את השתיקה שלי, כדי שאני לא אספר כביכול לגיסתי על מה שהיה, ואני מבינה שיש תשתית שאפשרה את זה, וזה דווקא הדבר הזה מכניס לי חמלה, גם כלפי האחים שלי, וגם כלפי ההורים שלי, וברגע של שבר ממש ממש גדול, אני מרימה שיחת טלפון לאבא שלי אחרי 3 שנים שלא דיברנו בכלל. רגע, איך החמלה נכנסת בעצם? כאילו אני שומע שאת אומרת, הייתה פה פלטפורמה. כן. הייתה פה מסגרת שהדבר הזה איכשהו התאפשר. וגם כאילו עד לא מזמן, גם שהיית כבר גדולה ואחים מתחתנים והבית כאילו, המשפחה מתקדמת הלאה באיזושהי צורה. אז איך הגעת למקום של החמלה? כאילו למקום שאת אומרת, אני רואה אתכם. כי אני יודעת איפה אני גדלתי. והחמלה מגיעה הרבה גם מלפגוש את החלקים הפוגעים בתוכי. לא עכשיו איזה סיפור גרנדיוזי, אבל פתאום כאילו רגע להכיר את הדבר הזה ולהגיד, רגע, אני רוצה לקחת אחריות, אני לא רוצה להיות אחים שלי, אמא, לאיזה פחד שזה יצא ממני ככה בחוסר שליטה, כאילו. כן. זה נורא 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 מפחיד. או פתאום שיוצא ממני חלקים אלימים, או כעס, או זעם, ברמות, כאילו מבחינתי זעם זה אחד המאפיינים הבולטים של קומפלקס PTSD, ברור. כי לא היה לנו איפה לבטא בכלל רגשות וכעס, אז זעם מצטבר ומצטבר ברמה שאני פחדתי לצאת לרחוב, כאילו, נוהגת בכביש וכאילו, כל הארסית יוצאת לי החוץ, הארסית הפנימית, אני קוראת, זעם. כן. ובהתחלה לא קיבלתי את זה, כאילו הדחקתי את זה, אני לא רוצה לפגוש את המופעים האלה, ואני לא רוצה גם שאנשים יפגשו אותי במופעים האלה. אבל הבנתי שאם אני לא אפגוש את הזעם הזה, או אני לא אפגוש את האלימות בתוכי, יש ניצול שואה, קוראים לו, אני לא זוכרת את השם שלו, אבל היה לו כאילו, הוא דיבר על הפלנטה האחרת כביכול, כדי להסביר כאילו מה קרה שם. ואז הוא עשה LSD, שנים כתב כאילו דברים על מה שהוא עבר בשואה, ואז הוא עשה LSD בגיל ממש מאוחר, והוא אמר,
אחרי ה-LSD כאילו הוא הבין שזה לא הפלנטה האחרת. שמי שעשה את הדברים שהנאצים עשו זה בני אדם, בני אנוש. ואני גם הסתכלתי כאילו על אחים שלי כאילו, לא כבני אדם. כאילו יצא מהם משהו באמת מאוד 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 חייתי. פיתוי, מפלצתי פן כזה. יפתה לבבכם, ישמרו לכם. בהמתי כזה, כן. כן, כן. וואו, אני חושב שמה שאת מעלה פה הוא מאוד חזק. כאילו זה ממש שיח על הבן אדם, כאילו זה מוזר, כי נראה לי שגם אני כאילו מדבר מהמקום הזה עכשיו, וזה יהיה מוזר למי שיצפה בזה, אבל זה כאילו באיזשהו מקום להגיד, האיש הרע, אני רואה אותו רגע. הוא איש. הוא איש. אבל בא לי להגיד משהו חשוב, שאני לא חושבת שהייתי מגיעה לנקודה הזאת של החמלה, אני מדברת על חמלה באמת טהורה ונקייה, ולא, כי יש גם חמלה שהיא מנגנון הגנה. נכון? אנחנו כזה לא רוצים לדבר על ההורים שלנו דברים רעים, אני לא רוצה, כי כאילו יש חמלה גם שהיא כזה מנגנון הגנה, אבל לא. אני עברתי בכעס מאוד, מאוד מאוד מאוד. וגם המשפחה שלי מאוד ידעה שאני כועסת, כאילו, בסביבה, כאילו, ממש. כן, וגם יכול להיות שזה לא אבסולוטי. יכול להיות שיש בך צד עדיין שכועס, ועדיין שיכול לבטא כעס. אבל לצד זה נוצר גם עוד אלמנט של חמלה. כן, אני חושבת שהיכולת להחזיק מורכבות זה כלי, זה כלי חשוב, זה כלי חשוב ממש, להחזיק מורכבות, אבל לא להחזיק פיצול. כי כשאני מחזיקה את החמלה הזאת כמנגנון הגנה, אז אני שומרת את הפיצול, אבל כשאני כועסת על ההורים שלי, וכזה, כאילו מה שיוצא לי להגיד לאבא שלי זה כזה, סבבה, אבא שלי חוזר בתשובה, הכרת את התורה, אהבת, רצית לשמור שבת, מה שלחת אותי לחינוך הזה של הנמות ולא נתגייס? כאילו, למה? נכון. כי אבא שלי, הוא הכי לימד אותנו לחקור, והוא היה כזה, גם ליקוטי מרן וגם טניה, והכי לא טריוויאלי, כאילו, בתוך הציבור שאני גדלתי בו, אבא שלי היה מאוד מאוד שונה. גם היו צוחקים עליי על זה שאבא שלי מאוד מאוד שונה. הוא לא יודע, והוא לא מבין, והוא לא... אז כשהבנתי את התשתית, אבל מה זה הבנתי? תחקיר אובססיבי מאוד, כאילו, של הבנה, ממש כתבתי על פתקים, כל השמות שאני זוכרת, מי קשור למה, מי יצר את המערכת השתקה הזאת, ושוב, הסלוגן הזה של גדול עוון לשון הרע, ועבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים, זה הנרטיב שגם אחים שלי גדלו עליו, ואני מבינה, בתוך התחקיר הזה שאני עושה, מה אחים שלי למדו בישיבה, ושסיכוי רציני שהם נפגעו גם. ויש חלום שמלווה אותי, לא רק בחודשים האחרונים, לאורך כל חיי, שיום אחד אני עומדת עם אח שלי, שפגע בי, על במה, ואנחנו מדברים על איך אפשר לעשות תיקון. וכל הזמן אני רואה את התמונה הזאת. כרגע אני עושה את זה עם אח שלי שלא פגע בי, שזה לא חשבתי בכלל שגם זה משהו שיקרה, אבל כאילו זה באמת הוויז'ן שלי. ואנשים שואלים אותי, איך תעשי את זה? כאילו, איך, הבן אדם כאילו פגע בך שנים. הוא לא לוקח אחריות, כאילו, נכון, הוא ישב בכלא, אבל כאילו, צדק ואחריות, זה עוד רחוק ממנו, בחוויה שלי, כאילו. אני לא מרגישה את זה. איך? אז הבנתי. כאילו היה לי איזה הבזק כזה של איפה שקרה הקלקול, יקרה התיקון. ואם אח שלי היה פותח גמרא מסכת גיטין כדי לתת לי אסמכתאות למה מותר ומה אסור ומה גדר ומה לא גדר, אז אני אמצא גם בתורה את התשובות שלי לאיך נרפים מהדבר הזה. ובתוך הלימוד הזה אני מגיעה לסיפור של אמנון ותמר, ובכלל, כאילו, הרי יש כל כך הרבה סיפורים כאילו ששמעתי ואני מכירה של כאילו דווקא מהחטא יצא, נכון? יצא משיח, דווקא מרות המואבייה יצא דוד המלך, דווקא מהבנות שלו יצא זה, אפילו שזה היה גילוי עריות. אז קודם כל, עשיתי לעצמי ממש כזה טבלה, וממש אפשר לראות בתנ"ך, איפה שהאישה הייתה אקטיבית ופעילה, ודיברה, יצא טוב. איפה שהייתה שתיקה וחוסר הסכמה, לא יצא טוב.
אם ניקח למשל את הסיפור של יהודה ותמר, לעומת הסיפור של אמנון ותמר, נכון? כי מיהודה ותמר יצא גם... נתנה לו בראש בסוף. אבל היא הייתה אקטיבית שם. נכון. נכון? תמר, השנייה, בסיפור של אמנון ותמר, היא לא הייתה אקטיבית, היא באה בחמלה, להכיל את אח שלה החולה. בוא ניתן רגע את הסיפור ממש בקצרה. כן. אז מה שקורה זה שאמנון חושק מאוד בתמר. אמנון, צריך להגיד, הוא בן של דוד המלך. הבכור, שעתיד לרשת את המלוכה. כן. אוקיי? ותמר היא גם בת של דוד המלך, אבל הם לא מאותה אימא. כן. ולתמר יש עוד אח שקוראים לו אבשלום, שתכף נגיע גם אליו. ואמנון כתוב, ממש יש כאילו כתוב במקרא, שאמנון חושק בתמר, ושהיועץ... חושק בתמר. ממש, כן, חושק בה. מן הפיתוי. אוקיי. והיועץ שלו אומר לו, אתה רוצה זה? אתה תשחק את עצמך חולה, ואז תבקש מאבא שלך, שתמר אחותך תבוא לסעוד אותך כשאתה חולה, ואז תעשה מה שאתה רוצה. זה הסיפור פר אקסלנס, מקרא, לא מתעסקת עם מפרשים בכלל, כן? ובאמת אמנון מבקש מדוד שתמר תבוא לסעוד אותו, ותמר מגיעה, והיא מכינה לו אוכל, והיא מגישה לו את האוכל, והוא מבקש ממנה לא שהיא תאכיל אותו, הוא מזיז את האוכל הצידה, והוא פוגע בה. בצורה, גם התיאור שם, יש שם ממש תיאור של אונס במקרא, תמר יוצאת מהחדר, אחרי הזה, הוא מגרש אותה גם, סוגר אחריה את הדלת, כאילו תלכי מפה, וכתוב שהוא שונא אותה אחרי זה. כאילו, אני אוהב אותה, אני חושק בה, אני רוצה אותה, הוא אחרי האקט הזה, הוא שונא אותה. וואו. ותמר שמה אפר על הראש, וקוראת את הסמלה שלה, ומסתובבת ככה בארמון, וכתוב, ויחר דוד מאוד, דוד כעס, אבל הוא לא עשה כלום. הוא לא ניהל את הסיטואציה. וואו. דוד מלך ישראל. דוד מלך ישראל, כן. עכשיו, אם זה לא היה קורה למלך ישראל, אז אנחנו לא היינו מכירים את הסיפור הזה. נכון? אז חשוב שהוא קרא למלך ישראל, כי אחרת הוא לא היה מוזכר בתנ"ך. תמיד זה מדהים אותי, הסיפורים על דוד המלך, כאילו, בן אדם כל כך אדיר, שעשה כל כך הרבה דברים הכי מטורפים שהעם הזה עבר, מלחמות ושר צבא ותקשורת ישירה עם השם, עם בורא עולם, ועבר כל כך הרבה בדרכים האלה של נפילות, כאילו, כל כך הרבה קושי ואתגרים וכאב ומרדפים. כאילו, אני קורא את מה שנקרא את הקריירה של הבן אדם, את אומרת, וואו. ואז את עוברת כאילו על תוכן החיים האישיים, פשוט כאילו קשה לקריאה. ממש, ממש קשה לקריאה. את קוראת את התהילים ואת אומרת, בוא'נה, הבן אדם חי בזעקה. פשוט חי בזעקה, כאילו. וואו, דוד המלך. דוד המלך, וואו, זו דמות שאני פשוט מאוהב בה, חייב להגיד את זה. זה דמות מסקרנת מאוד, ובכלל מלכות דוד, כאילו, גם חלק ממה שמוביל אותי להסתכל על זה, שאני שומעת כזה, מתעניינת בפוליטיקה, שומעת כל מיני חברי כנסת למיניהם, אנחנו בתקופה תנ"כית, אנחנו בתקופה של נס, נכנסתי לבדוק. עכשיו, זה מתקשר, התקופה שאנחנו נמצאים בה, ותכף נחבר את זה. כאילו, דוד לא עושה שם כלום. והוא מלך. ואיך שהוא מתנהג שם, הוא מתנהג שם כמו אבא. הוא כאילו, הוא מרחם על אמנון, זה גם הבן הבכור שלו, מי שעתיד לרשת את המלוכה. עכשיו, אם דוד מעניש אותו, שעונש בתורה לבן אדם שעושה דבר כזה, זה 4 מיתות בית דין, נראה לי כולם, אני מקווה. איך אתה מסביר את זה שהוא לא עושה כלום? כי הוא לא מתנהג שם כמו מלך. והוא מתנהג שם רק כמו אבא של אמנון, לא כמו אבא של תמר. ואבשלום רואה את זה. אבשלום הוא אחרי אמנון לדעתי, אם אני לא טועה. או שיש ביניהם אדוניהו, אני לא זוכרת. אבל אבשלום רואה את כל הדבר הזה, והוא אומר לתמר, הוא פוגש את תמר ככה עם האפר על הראש, וגם תמר היא שותקת, אבל היא שמה אפר על הראש. כן? כי הביטוי. הוא חשוב כל כך הביטוי, כן, כי קשה המילים. והוא אומר לה,
את המשפט הכי כואב שאמרו לי כל החיים, ופתאום אני אשכרה רואה אותה כתוב. הוא אומר לה, לקעת החרישי כי יכיחו. הוא לוקח אותה אליו הביתה, הוא מוציא אותה מהארמון, גם כל הנשים בארמון לא אמרו, הארמון דממה. ותמר עם אפר על הראש, עם דם על הסמלה, דממה. וואו. דממה, מחכים למוצא פיו של דוד. אבשלום בא ואומר לה, בואי אליי הביתה. ותמר נמצאת בבית של אבשלום 2 ואבשלום בשנתיים האלה עובר על לא תשנא את אחיך בלבבך. עוד פעם השתיקה הזאת, כאילו מה היא מייצרת? הוא לא פונה לדוד, הוא לא פונה לדבר עם אמנון, הוא פשוט, תמר נמצאת אצלו כאילו במין אשפוז ביתי כזה, כן? היא מורחקת. וואי, זה עושה, זה קשה. זה קשה, זה קשה, זה קשה, זה קשה, אבל זה חשוב. חשוב. אבל זה חשוב. תכף אני גם... כאילו שקט לי ויש פה צעקה שצריכה לצאת ואף אחד לא צועק. כן. ואבשלום כועס על אמנון, ואולי הוא גם קצת רוצה להיות מלך, ואם אמנון ימות אז הוא יהיה המלך, והוא קם ורוצח את אמנון. שזה בעיניי לא צדק. כאילו... זה כעס. זה כעס, וגם זה לא לאפשר תיקון. ברגע שהוא רוצח את אמנון, זהו, נגמר האפשרות לתיקון. כאילו, תמר יכולה לעבור את התהליך שלה והכל, אבל זה כמו חיים ולדר ומשי זהב ששמו קץ לחייהם והתאבדו. אני באמת מאמינה שהתיקון השלם, הוא יכול לקרות שיש את שני הצדדים כאילו בתוך המשוואה, והוא מוציא את אמנון מהמשוואה, בעקבות הרצח הזה, הממלכה בעצם מתפרקת. והמרד של אבשלום נראה לי משם ממש מתחיל ונוסק, נכון. ומגיע למקומות גם מטורפים. מאוד קשים, כן. אז מה זה התיקון הזה? איך עושים אותו? נשמע שזה... אז אני מסתכלת באמת על הסיפור הזה. מה זה התיקון הזה? אני מסתכלת באמת על הסיפור הזה, כי תמיד אני גם אומרת בהרצאות, גם פה עכשיו לא כל כך סיפרתי את הסיפור שלי ואת הריקה שלי קצת נגיעות, כי הסיפור שלי הוא לא שלי. והסיפור הזה של אמנון ותמר הוא מאוד אוניברסלי, 60% מהפגיעות המיניות הם בגילוי עריות, ורוב הפגיעות מתוכם הם בין אחים. כאילו הפגיעות בין אחים זה ברמה הכי, כאילו זה הכמות הכי גדולה כזה של הפגיעות מיניות. וגם כל פעם שאני מספרת את הסיפור שלי, אני מרגישה כאילו שאני לא באה כדי לספר את הסיפור שלי, אני בעצם רוצה לספר את הסיפור של כולנו. ובמקביל כאילו באמת המלחמה הזאת היא קורית ומתמודדי קומפלקס PTSD עם אזעקות וסבבים עם איראן, זה לא כזה בא בטוב. זה לא מוסיף למצב, בוא נגיד ככה. מאתגר את האלגוריתם. כן, ואני גם 10 שנים אקטיביסטית כאילו בתחום של פגיעות מיניות ומרצה, ואני רואה, אתה יודע, העולם משתנה וזז, והסטטיסטיקה של פגיעות מיניות לא משתנה, כי אנחנו נשארים באחת מתוך 3, 1 מתוך 5 ילדים, 1 מתוך 7 ילדים עובר גילוי עריות, זה המון. אנחנו 13 ילדים, כן? תחשוב במשפחה כאילו של 13 ילדים, 1 מתוך 3, וואו. זה הרבה, זה ממש ממש הרבה. ואני מתייאשת ואני אומרת כאילו, אבל זה לא זז. כאילו למה אני עושה את כל הדבר הזה אם זה לא משתנה? איך באמת משנים את זה? נכון, התפתחנו במענים לטראומה ופתחנו קבוצת קומפלקס PTSD, אבל אני רוצה לראות את הסטטיסטיקה הזאת זזה, משתנה. זאת אומרת, איך עושים את זה? ואני רואה במקביל כאילו, אגב המלחמה, שהיא נעשית גם בשם כאילו מלכות דוד, וקמים כל מיני יישובים של בר כוכבא, ואנחנו בתקופת אנכית, וניסים, תקופה של נס, תקופה של אונס, אני אומרת כאילו. ואתה רואה ממש, כמו שמלכות בית דוד התפרקה, ונהיה מלחמה. אחרי הדבר הזה, מהשתיקה הזאת, מזה שדוד לא עשה איזשהו אקט של מלך שמנהל את הסיטואציה. אז מה התיקון? לנהל את הסיטואציה. ואת מנהלת את הסיטואציה? אני בורא עולם מנהל את הסיטואציה. זה מה שכולם אומרים. אבל אני יכולה להגיד רגע במקרה שלי, שאבא שלי גם לא ניהל את הסיטואציה. זאת
למרות שאני באתי ופניתי להורים שלי, וביקשתי מהאחים שלי עוד לפני שהגשתי תלונה, בואו לצדק מאחי. ובאמת, כאילו, נתתי להם את כל הכלים, השגתי טיפול משפחתי, כלום הם לא רצו, את משוגעת, את מדמיינת, את מגזימה. גם שאני אומרת, הרבה יותר קל להורה להאמין שיש לו ילדה משוגעת, מאשר בן אנס וילדה שנאנסה. זה אפילו יותר גרוע משתיקה, אני חושב. כאילו, המקום הזה של להקטין ולזלזל, בעצם עד שהצלחת לדבר, מה זה להקטין? מה זה להקטין? זה כאילו, הם אומרים לי, זה מידע. זה כאילו, אז את מחללת שבת, והוא אנס. וואו. דברים כאלה. וואו. זה מטורף. זו... ואני יהודייה. ואני אומרת, אם זאת יהדות, אני מתביישת. אני מתביישת, כאילו, אני פתאום פוגשת איזשהו כאב של מה זה אומר בשבילי להיות יהודייה, ואני לא רוצה להיות חלק עם הדבר. אומרים, אחדות, וביחד ננצח, אחדות עם הדבר הזה, אני לא רוצה. אני מבין אותך לגמרי, כאילו. כן, עם הדבר הזה שנותן לגיטימציה ותשתית כל כך טובה לדברים האלה לקרות. אני לא רוצה אחדות עם הדבר הזה. אז זה כאילו, זה כזה, הנה עולה לי הכעס, אבל אני כאילו מתוך כל הדברים האלה, אני אומרת, אוקיי, רגע, אבא שלי, שאומר לי את כל הדברים הקשים האלה כשאני פותחת את הפגיעה, אבל לימדתי אותך לשמור על הצניעות, ואיך לא שמרת על הצניעות, וכאילו ממש כזה שם עליי אחריות, יותר ממה שהוא שם על אח שלי, ויושב לצד אח שלי כשאני מגישה עליו את התלונה, וכשאני מעידה בבית משפט, ההורים שלי משני הצדדים שלו, וממש, ממש ממש השתקה, כאילו, במקום שיוציאו אותו מחוץ למחנה, מוציאים אותי מחוץ למחנה, את האישה שמעיזה לדבר. וואו. וזו לא יהדות. והתיקון בשבילי, הוא גם להבין מה זה יהדות, וגם להסביר, כאילו לנסות להביא את הפרספקטיבה שלי על זה לעולם. היום אתם נמצאים במקום אחר? אז היום אני מבינה שכאילו, לא רק הדיון עם אבא שלי הוא הלכתי, כל הדיון כאן במדינה הוא הלכתי, ואני פשוט מתחילה לדבר עם אבא שלי בצורה של תורה. הוא אוהב לדבר דברי תורה, כן? אז אני מגיעה אליו באמת עם הסיפור הזה, ואני אומרת לו, הנה, תראה, כאילו, עכשיו עזוב שכר ועונש, כאילו יכולים להגיד לך, מרד אבשלום, זה היה עונש לדוד על החטא עם בת שבע, אני לא מסתכלת על זה ככה. אני מסתכלת על המציאות היהודית שלי, כמו על הפרשה של והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, או זה נכון, זה ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, ויש ואהבת את השם אלוקיך, נכון? בכל לבבך ובכל נפשך, ואם אתה פועל מתוך אהבה, אז והארץ תיתן מטה, ואם לא, ואם אתה פועל מן הפיתוי, אז זה מה שיקרה. כאילו, לא, אפילו לא כשכר ועונש, כדרך הטבע של העולם. דוד שותק, המלכות מתפרקת, נהיית מלחמה. אבשלום כועס, הוא משאיר את הכעס בלב, יש לנו, באמת, זה אחד מתרי"ג מצוות, זה לא תשנא את אחיך בלבבך, אחיך תוכיח את עמיתך, זה כאילו התיקון. זה התיקון. אז אני, במקום לשנוא את אחים שלי בלב, את מוכיחה אותו. כן, אני מוכיחה אותם, ומוכיחה בכלל את כל הדבר הזה. זה מדהים שאצלך זה רק אבל חלק מהתהליך, כאילו יש לך בסוף איזה ויז'ן שאפשר לשים לו כותרת את המילה שלום, כאילו, את רואה אתכם יושבים ביחד ומדברים על שלום, כאילו. כן, חד משמעית. חד משמעית. זה מה שנותן לי, זה נותן לי תקווה. עכשיו, זה מבחינתי, זה לא אומר, אם נגיע לזה, כאילו, יש כזה, אם אני אחזור לדבר עם ההורים שלי, אז נרפאתי. אם אני אדבר עם אחים שלי, אז נרפאתי. אם אני אצליח להגיע לחתונה או לאירוע משפחתי שהם נמצאים בו ולא יקרה לי כלום אחר כך, אז זה אומר שנרפאתי. אז לא. לא. כאילו אומרת, זה לא ייפטר בשיחה אחת עם אחים שלי. אבל התיקון הוא להפר את השתיקה, לשים את הדברים על פני השטח, להעביר את הבושה צד. אני לא מתביישת במה שקרה לי. לא רק שאני לא מתביישת, אני מאוד מאוד גאה בעצמי. על התהליך שאני עוברת בזה. וממש בא לי שהם יתביישו, אבל בפומבי. כאילו, לא בא לי לבייש אותם. אבל שירגישו את זה, כאילו. שהעולם ידע את זה, כזה. כן.
כן, כן, אז כזה, וואו, כן. מן הפיתוי אל האהבה, ממש ככה. זה, כן. וואו, אסף, איי, בא לי להגיד, אולי אפילו כזה, לסגור עם הדבר הזה, שגם ההזמנה שלך, אליי לבוא ולדבר ולהגיד לי כאילו בואי אני רוצה פשוט לייצר פלטפורמה ולהביא זה גם תיקון, כאילו זה אפילו תיקון מול החוויה כזה שלי מול גברים, וגם אני אומרת כן, אני צריכה להיות אישה נקבה במהות שלי, לתת את מה שיש לי לתת לעולם ולתת לעולם לעשות גם את שלו. וואו. וזה חלום שלי ממש הרבה זמן, זה לא פעם ראשונה שאני מקליטה פודקאסט, אבל זה פעם ראשונה שאני מביאה תוכן שאני יוצקת כזה ממש לבפנים, אז ממש ממש תודה על הזכות הזאת. וואו. יס, כן. ועד שהתיקון יקרה מול אחים שלי, אז הוא אני... קורא לי באמת מול העולם, כן. מול גברים. וזה חלק מהסיפור, אני חושב, כאילו זה תומך זה בזה. כן. תומך את היכולת שלך להמשיך את התהליך. כן, וגם אני חושבת, הייתה לי איזו מחשבה כאילו, בתוך כל הלימודי יהדות שלי לאחרונה, והיצירה של הפודקאסט הזה, מה עם כל המרבה שיחה עם אישה? נכון? יש איזה, זה על זה, אז אני חושבת ששנינו שמנו פה כוונה שאנחנו באים מתוך אהבה ולא מן הפיתוי, וכשזה מגיע כך, אז כל המרבה שיחה עם אישה, הרי זה משובח, ככה אני רואה את זה. כאילו שאנחנו מגיעים באמת מתוך הנקודה הזאת של הרצון להשפיע ולתת, וכל הכבוד לנו, יס. וואו, שחר, עולה לי מלא דברים להגיד. זמננו קצר, כמו שאמר פה הבוס. אני חייב להגיד שאני ממש מקשיב לדברים שאת אומרת, גם כמתמודד, וגם פשוט כבן אדם שעבר דברים בעולם, ואני שומע, כאילו חשוב לי שתדעי שאת עוברת דרך שלא הרבה אנשים עוברים. גם בתוך המסע הזה של ההחלמה, יש לך דברים שהם כבר built in במערכת, כאילו היכולת להיות חזקה ולהוביל דרך, ושומעים את היכולת להילחם באמת כשצריך ולעמוד על הדברים, וכאילו את מצד אחד מאוד מביאה רכות ומאוד אמפתיה ומאוד הכלה ומאוד חמלה, ומצד שני ברגע שצריך ללכת ולהגיש תלונה ולהעמיד את אח שלך אחרי הרבה שנים, אז את עושה את זה. את עושה את זה וזה נכון וזה מה שצריך עכשיו, ושומעים את זה לאורך, אני אומר את זה בהקשר לשיח, שומעים הרבה בשיח את המקום השקול, את המקום שבסוף מכוון לבריאות, שמכוון להגיע למקום של באמת, את הגדרת לי מחדש את המושג החלמה, אז אני מסכים לעצמי להשתמש בו. זהו, אני מאוד מעריך את היכולת שלך להתבטא, את היכולת שלך לבוא וככה להגיע, ובאמת לנהל שיח כזה פורץ דרך. וזהו, אני חושב שאנחנו צריכים לקבוע עוד פעם בהקדם, מה שנקרא, כי יש עוד הרבה מה לדבר. לגמרי, חד משמעית. כן, כן, כן. אני גם בא לי להגיד, כאילו, אתה רואה אותי פה יושבת ומדברת ורבלית וקוהרנטית. כן. יש תמונות מצב שאני לא נראית ככה. זה ברור. יכול להיות שהשיחה הזאת גם תציף ותפתח דברים, אבל כן בא לי להגיד שכל פעם באמת שעובר דרכי צער והרבה צער, שלפעמים מקשה עליי לתפקד ומקשה לי על הפרנסה, ולא פשוט, לא פשוט פה, נקודה, לא פשוט פה. כל פעם שאני עוברת דרך משהו כזה, גם אם זה פלשבק הכי כואב והכי רצחני שיש, אני מזכירה לעצמי שהמעבר הזה בכאב אני עושה אותו לא רק עבור עצמי, אלא גם עבור הכלל, וזה שאני עוברת בתוך הכאב הזה, אני כבר רואה במציאות כמה זה חוסך לאחיינים שלי למשל, וכמה אני יכולה לעזור לך, עזוב רגע את הפודקאסט ולהשפיע בכזה מלא, כן. על המשפחה שלי, אני רואה מה קורה במשפחה שלי, אני רואה איזה תיקון מטורף אני עוברת עם ההורים שלי, שבאמת היו הורים נוראים, אבל מגיע לי, כאילו מגיע לי אבא ואמא, ומשם אני פועלת, כן. אז מגיע לי אבא ואמא. כן, מגיע לי אבא ואמא, כן, חד משמעית.
שנזכה. שנזכה כולם. בעזרת יס. השם.